אמת היא חברה שפועלת בתחום של הפקת אנרגיה ממקורות מתחדשים ומערכות להגרת אנרגיה. היא מובילה עולמית בתכנון, ייצור, הקמה ותפעול של תחנות כוח גיאותרמיות. תחנות גיאותרמיות זה תחנות שעובדות על מים מבטן האדמה. כלומר, אנחנו משתמשים באנרגיה של מים חמים על מנת להפיק אנרגיה חשמלית. אני בעצם אחראי על כתיבת תוכנה שמאפשרת לתחנה לפעול באופן אוטומטי. תחנת כוח זה דבר מאוד, מאוד גדול, מאוד מורכב. אז יש הרבה חלקים, אם זה טורבינות, מערכות שמן, מערכות אטם. חוץ מזה, בגלל שאנחנו עובדים על חום, אז יש לנו מאדים, יש לנו פריטרים, יש לנו משאבות של נוזל מחזור. אז כל זה אנחנו מנסים, ננסה לסמלץ. עד היום, הצורת העבודה הייתה כזאת שאת הסימולציה היינו בונים בצורה ידנית יחד עם התוכנה, והסימולציות לא היו דינמיות. עם הכלים של סימולינק, הסימולציות קודם כל נבנות הרבה יותר מהר. הן נבנות לא יחד עם התוכנה, זה כלי נפרד שהוא לא משפיע על זמן הריצה של תוכנה. מהנדס בקרה לא צריך עכשיו לשבת ולחשוב איך התהליך ישתנה, איך הערכים ישתנו. סימולינק תוכנה מאוד נוחה, מרגיש לי שכל כפתור נמצא במקום שהוא צריך להיות, כל הגדרה נמצאת במקום שהיא צריכה להיות. זה הרבה מאוד זמן שאנחנו חוסכים על בניית סימולציה, שבעזרת סימולינק אני מדמיין את זה בשעה, שעתיים. אם אני רוצה לראות שלפי PID מסוים הברז נסגר או נפתח, פה אני לא צריך לקפוץ לזה, אני רק מסתכל אם הברז נפתח ונסגר ואיך הלחץ משתנה בהתאם. הסימולטור שלנו שאנחנו בנינו, הוא ממדל פיזיקלית את התהליכים בתחנה, אם זה חימום נוזל, אם זה לחצים, טמפרטורות. השתמשנו בכמה כלים של סימולינק, אחד מהם היה סימסקייפ, שבעזרתו אנחנו בנינו תאום דיגיטלי של תחנה כוח, מידלנו פיזיקלית את כל התחנה, אז כרגע יש פה ספרייה של, שאני בניתי אותה, יש פה משאבות, אז השתמשתי בברוקים קיימים של סימסקייפ ושל סימולינק, וכל זה נסגר בפרמטרים שכל מהנדס יודע בעצם. אז זאת משאבה, בלוק שהכנתי, שבפנים בעצם השתמשתי בקומפוננטות של סימסקייפ וסימולינק, וכרגע אני עובד על מאייד, שבפנים השתמשתי כנ"ל. אני רואה את זה ככה שמהנדס בקרה, ברגע שהוא סיים לכתוב תוכנה, לוחץ פליי ומסתכל על תחנה, שתחנה מתחילה לעבוד בצורה רציפה, ללא שום תקלות ושום התראות.